אתה רואה את הבן שלך יורה בבן אדם? תגיד לו איזה צלף אתה. מורה ורבותיי, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת תזריע מצורע. כרגיל נתחיל בסיפור על שני חברים שלמדו ביחד בבית הספר ועשו ברוך השם עבודה יפה, סיימו את התיכון, התקדמו, למדו משפטים, נהיו השופטים הכי גדולים במדינה. ולימים, לצערנו הרב, עשו פשעים. זה לקח שוחד, והשני, השם ירחם, נהג בשכרות. עכשיו, מי ישפוט אותם? הם כביכול הכי גבוהים. מה עשו? פתחו להם בארכיון 20 שנה אחורה, איך הם שפטו בן אדם שנהג בשכרות. הוא נהג בשכרות, היינו 20 שנה בכלא. קרא אותו חתיכות, כנסו של הכלא. זה שפט בן אדם בצורה יותר עדינה. 5 שנים. חסדו 5 שנים. אומרת התורה, אדם שמדבר לשון הרע, מקבל צרעת. והשאלה היא למה צרעת? שואל החתם סופר, איזה דבר זה צרעת? כל הגוף שלו מלא פצעים, חולאים רעים, איזה עונש קשה. הוא אומר שמצורע זה נוטריקון מוצא רע. אתה מוצא רע באנשים אחרים? אתה שופט אנשים אחרים? הרי לפי הדין מה היה אמור להיות? אדם שחוטא בפה שלו, לוקה בפה. חוטא באוזניים, לוקה באוזניים. למה מצורע לוקה בכל הגוף שלו? הוא היה אמור רק בפה, דיבר מהפה, הפה. אתה מסתכל על אנשים אחרים, שופט אותם, הוא לא בסדר, והיא ככה עושה, והיא אוכלת בשר וחלב, והיא הולכת להולכת בצניעות, והוא מחלל שבת. אתה מסתכל עליו? מסתכל על הנגעים של עצמך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, ששבעה ימים תהיה בבידוד, תחשוב עם עצמך, מה עשיתי? תראה איפה אני נמצא. אין לו חברים, אין לו משפחה, אין טלפונים, אין וואץ', אין פייסבוק, אין אינסטוש, אין... הכל נגמר, החיים שלו נגמרים, הוא מסתכל, מדבר ללמפה, מדבר לקיר, אין לו מי לדבר. ואז הוא חושב לעצמו, איפה הטעויות שלי? איפה... הוא עושה חשבון נפש. זה, אומר החתם סופר, מוצא רע, זה בן אדם שכל החולים יכולים להגיע אליו. וזה מה שדיברנו היום, אתה רוצה שתהיה לך אהבה? מסתכל על הטוב של אנשים. רק טוב. אתה רואה בן אדם, אמרתי את זה פעם אחת לאבא שהבן שלו לא יסדר איתו. אתה רואה את הבן שלך יורה בבן אדם? תגיד לו איזה צלף אתה. תסתכל על הטוב שלו. רק ככה תרים אותו. תאהב אותו. תרומם אותו. והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. שתהיה בנו אהבה אמיתית. שנאהב את עם ישראל, את בורא עולם, את התורה הקדושה. וכל אחד ואחד יזכה בסייעתא דשמיא לאור הגדול, לתקן עולם, למלכות שדי וכן יהי רצון ונאמר אמן.